Would you enter a mosque or a church? A mosque, there's no issue with. A mosque is not a problem. A church. We both worship the same God. And a church? And a church, no. Why not? Because the church is idol worship according to our religion. מסגד כן, כנסייה לא. Okay. A church, we're not allowed to go in a church. Hold up with the מסגד אין שום בעיה להיכנס. כנסייה, בגלל שזה הוגדר כבית עבודה זרה, זה אסור להיכנס. בכנסייה לא הייתי נכנס, ובמסגד הייתי נכנס, מהסיבה פשוטה שבכנסייה, בואו נתחיל עם מסגד. מסגד אנחנו והמוסלמים מאמינים באותו האל, באל אחד, שהוא ברא את העולם והוא אחראי על העולם, והנוצרים מאמינים בשיתוף, שזה הוא, ישו, שהם עובדים ביחד על העולם, שמבחינתנו קוראים לזה עבודה זרה. בכנסייה תסביר למה יש בעיה? כי שם ממש עובדים עבודה זרה, אני לא כל כך יודע את הביאור של ההלכה, אבל אני יודע עבודה, זה שיש סימן של ישו זה עבודה זרה לפי יהדות.